כספי לנסיעה לנורווגיה. יש טיעות. חבר'ה, זה לא עובר לנכון, זה רק בינינו. יש לטונות. אז זה בשטות, ונגררתי לנסיעה לנורווגיה, ועוד הוספתי חטא על פשע והמשכתי לבלגיה. כמה מים יש להם אלה? הם כבר לא סופרים. אבל אני מתגעגע דווקא לירקון ולבריכת הנופרים. ממש. ראית פיורד אחד או שניים, ראית את כולם. לי עדיפה טבילה בין הפרות בין אולם. איפה זה אין אולם, תגיד לי. כמה ימים בין הגויים, והצבים מתחילים לחרוק. העין עייפה כבר מלראות כל כך הרבה ירוק. הנהגים כאילו, כאלה מנומסים, כן? סבלניים, נתקפתי בעלה. מה, אי אפשר לחתוך או סתם לזרוק איזה קללה? הטמפרטורה בצהריים מגיעה ל-12 מעלות. מזל שעוד מעט חוזרים ועל האופניים אפשר לעלות ולרכב בנופי המולדת הנעימים והמוכרים. 30 מעלות בצל, זה טוב, מספיק עם הימים הקרים. לא רוצה לראות כבר הרבה זמן, זמן רב, שדות תעופה. כמה טוב לחזור לסין בארצנו היפה. אבל זה לא עובר הלאה.